טוב, אנחנו פה עכשיו, בן אדם בדרך, איבד את המטען של ההליקופטר הזה. אז אני בונה לו מטען חדש. בודק את המתח, שלא יהיה פלוס מינוס הפוך. הפלוס. בזה כבר בדקתי, אז אני כבר יודע איפה להלחים את זה. שבאמת הוא עושה להתנה ולא סתם משחק 8.7, אנחנו רואים אם המתח עולה לאט לאט, הוא עולה? כן, הוא עולה. עולה, יופי, אז הוא מתאים. כמו שאנחנו גומרים, אנחנו לוקחים שרינק כדי להפוך אותו כמה שיותר אורגינלי. כן? ו... כן, עזוב אותך בטח. תסתורת איתו. רגע, יותר מדי. אפילו טיפה. ועד, מבנים. מפחצים אותה עליו. תראה כמו בצרפים. מזויף. אפשר לעשות את זה עם מצית גם, חברים. מצית זה למי שאין דבר כזה. מי שאין דבר כזה עושה את זה עם מצית. אחר כך אנחנו מגלגלים את זה. שלא יתלוש את החוץ במשיכה. תן לו גמישות. יפה. עוד טיפה פה. ואז אנחנו בודקים. נכנס, הלד פה נדלק, סימן שיש קשר בין הזה למתן. גם בלי חשמל. גם בלי חשמל הוא נדלק. חברים, ואז הכל. הוא מתן כמו שצריך. זהו, תם הסיפור של המתן. חברים, אם אתם רוצים לעשות מתנים לדברים מיוחדים, כמו הדבר הזה, אז אנחנו עושים דברים כאלה. מקמבנים, עושים קימבון כלשהו. ביי ותשתפו, תעשו לייק אם אהבתם. תעשו לייק לסרטון עצמו. ביי.